ערב טוב חברים יקרים, מה שלומכם? יש כאן קצת בעיות ברשת, יש עומס בגלל כל העולם שבסגר, כולם מחופרים בבתים וגולשים להם. אתם רואים את המסך שלי? רואים את המסך. אוקיי, מצוין. ככה, יש לנו מזל. אני אגיד לכם את האמת, שיש לנו היום כולם דוברי עברית, אז לדעתי אנחנו נעביר את הוובינר היום בעברית. אז הרווחנו. מה שכן, אם יגיע איזשהו דובר אנגלית, אז אני אעבור לאנגלית ותקבלו את התנצלותי. אז ככה ש... איך אומרים? זה הכיוון. טוב, תודה לכם שבאתם. שמי איתי, היום אנחנו נעבור קצת, כמובן נענה על שאלות ונמשיך לגבי המוניטור. אני אראה לכם גם חנות חדשה שהתחלנו להקים שבוע שעבר. אני אראה לכם קצת איך אני מסדר בה את הפריטים. ואני אציג בפניכם קטגוריה חדשה של אלקטרוניקה שהיא קטגוריה טובה. תוכלו לעבוד עליה. אני קבלו את התנצלותי אם יש לי קצת רעשי רקע, משום שאני מעביר את הוובינר מהבית, ויש פה כמה ילדים מטיילים ומסתובבים. אז ערב טוב, מה שלומך איריס? מה שלום? אוקיי, מעולה, אני רואה כאן גם את ליאור. מישהו ממכם עשה איזושהי התקדמות השבוע? תספרו לי קצת מה קורה, תרשמו. יהיה לנו ככה, איך אומרים, ביחד. אוקיי, איריס רושמת לנו שמעלה מוצרים לקריסמס, מצוין. מי שנכנס לעניין הזה, אופה רגע, אני אראה לכם כאן, כשאתם נכנסים לאתר של בי גלובל, תראו מה אני מראה לכם עכשיו, רגע, לא את זה, אוקיי, אני מראה לכם את זה, תסתכלו את זה. אני לא בטוח שכולכם ישבתם בקטגוריה הזאת, אבל היא לא תהיה כאן עוד הרבה זמן. ולמה היא לא תהיה? אני אסביר לכם למה. המוצרים החדשים שמגיעים לבי גלובל נכנסים לניו, קטגוריית הניו, שזה איפה שאני נמצא עכשיו, ומכאן זה מתפזר לכל הקטגוריות. אם אני לא טועה, זה לדעתי נמצא בניו שבועיים ימים. אז אני אראה לכם איך זה נראה. שנייה, את זה אני דווקא כן רוצה להשאיר, את זה, אז אוקיי, אני אצטרך לעשות כאן דופליקציה ולהראות לכם. אני מראה לכם, תסתכלו, כשאתם מכנסים לבי גלובל, זה המסך הראשי שאתם רואים, את הקטגוריות הרגילות, שאתם יכולים לגלול כאן למטה ולהגיע לכל הקטגוריות, אבל כשמוצרים חדשים עולים לאוויר, אז הם קודם כל מגיעים לניו. אתם רואים, רשום This month new subcategories. אני שוב לא כל כך, אני לא זוכר כרגע אם זה נשאר כאן לשבועיים או לחודש, אבל בכל מקרה, תמיד תסתכלו על הקטגוריה הזאת. עכשיו, במפתיע, הייתה לנו, היינו אמורים לסגור עם כמה ספקים, ומה שבסוף קרה, סגרנו עם כולם ביחד. בסוף האינטגרציה הייתה ביחד. מה שנתן בקטגוריה הזאת, שימו לב, אתם לא טועים, 4087 קטגוריות משנה, מה שאומר, אתם תרדו כאן למטה, וכל פעם אתם תראו שהבר הזה מתקצר לכם, אתם רואים איפה שהעכבר שלי, אז אתם רואים, אני יורד וזה נותן לי עוד, קיצור, יש כאן 4000 ומשהו קטגוריות, וכאן תוכלו למצוא עשרות אלפים של פריטים מעולים למחירה, בנוסף, גם מי שרשם לי מוצרים לקריסמס, בנוסף, תכף אני אראה לכם, יש כאן גם מוצרים לקריסמס. עכשיו, אם הייתם שואלים אותי פעם,
לפני שנתיים המוצרים של קריסמס לא היו כל כך רלוונטיים בבי גלובל, כי אני טסתי לארצות הברית להיפגש עם כמה ספקים, ואתה יודע, נכנסתי לחנויות וראיתי את המוצרים של קריסמס שהיו יחסית זולים יותר ממה שאנחנו אז הצענו בבי גלובל, זה היה לפני שנתיים, כלומר לא לקריסמס הקודם אלא זה שלפניו. אבל היום מה שקורה זה שאנשים פשוט קונים מהבית, זה לא כל כך מעניין אותם, גם לא תמיד הם יודעים. יש לי המון לקוחות שרושמים לי, סיפרתי לכם, אני מנהל כמה חנויות, אני עצמאי, וחלק מהשירותים שאני נותן זה ניהול חנות, ובקסטומר סרוויס, בפעם אני שולח למישהו לייבל, הוא רושם לי, שמע, אני לא יוצא עם הלייבל הזה מהבית, ללכת לשים את החבילה בדואר. הרבה אמריקאים לא רוצים לצאת, אז שתדעו את זה, גם אם תתקלו בזה בשירות לקוחות שלכם, אם לקוחות שואלים או שאתם נותנים מחזרים או משהו, כשאתם שולחים את התווית אתם צריכים לרשום ללקוח, תדפיס את הלייבל אצלך בבית ותשלח לנו בחבילה, תשלח לנו בחזרה את החבילה. עכשיו אם אל תנדבו מידע, כלומר, הנה הלייבל, תדפיס אותו ותשלחנו, ואז אם האדם אומר לכם, שמעו חבר'ה, אני לא יוצא מהבית, ואני לא הולך לדואר, ואני לא מסתובב, ואני פה חכה שיעבור הסיוט הזה, אז אפשר לבקש ממנו, ברגע שהוא מדפיס את הלייבל ומדביק אותו להחזרה, פשוט שייתן אותו ל-USPS, הם יודעים מתי הם עוברים שם אצלהם בשכונה, הם רואים את הדברים, לפעמים יש להם גם תיבת דואר, הוא יכול לרשום להם איזשהו פתק, לקחת את זה, כי הרי הלייבל החזרה הוא משולם. ואז הדבר לוקח את זה, אתם עוקבים בטרקינג, ואתם תראו את זה. יש לי כאן שאלה, ליאור שואל, למיטב הבנתי, הלקוח אחראי על ההחזרה. אז ככה, יש כמה סוגים של החזרות. אוקיי, בואו נדבר על זה קצת. אני אסביר. יש החזרה מסוג אחד, אגב, מי שרוצה, אתם מוזמנים גם לכתוב חלק ממה שאני אומר, אבל אני עוד מעט יעלה לכם לינק של הערוץ שלנו ביוטיוב, שהחלק מהוובינרים יעלו לשם, בסדר? חלק מהוובינרים יעלו לשם, אז יהיה לכם יותר קל, אבל מי שרוצה לכתוב לו נוט, הערות וזה, תרשמו לכם. ככה, לגבי החזרות. אני רואה שאתם שואלים אותי אם אנחנו צריכים לספק לייבל וכל זה, אז חכו, אני מסביר לכם. יש ככה, קודם כל, באיביי, יש לקוח שקנה משהו, קיבל את המוצר, לא מצא חן בעיניו, לא אוהב, לא מה שהוא חשב. קנה, זה קטן לו, זה גדול לו, זה כבד לו, זה לא במידה, לא משנה מה, הוא לא אוהב. עכשיו, ברגע שדבר כזה קורה, הלקוח יכול להחזיר את המוצר על חשבונו ולקבל החזר. אתם אומרים לו, אין שום בעיה, שלח את המוצר חזרה ותקבל החזר. הוא כבר, כשהוא פותח את ההחזרה, יש לו את הכתובת להחזרה, ובמידה אתם צריכים, הוא שואל אתכם מה הכתובת להחזרה, אתם שולחים מייל ונותנים לכם בדיוק את הכתובת להחזרה. זה דבר אחד, אין עם זה שום בעיה. אתם עוקבים אחרי מספר מעקב, אתם פותחים את אתר USPS או אתר FedEx, אתם עוקבים אחרי ההחזרה, יש לכם גם אפשרות להכניס נוטיפיקציות לתוך הדבר הזה, ולקבל מייל על זה. אני אראה לכם איך זה נראה ככה בגדול, אף על פי שאין לי בראש מספר שאני יכול לתת לכם, אבל רגע, בואו נראה, תפתחו ככה, בואו נלך על יותר לכם הדגמה של USPS, בסדר, USPS, אתם נכנסים, מזכירו, אנחנו בסוג הראשון של ההחזרה. עכשיו, יש כאן מספר מעקב. אתם יודעים מה? תנו לי רגע, אני אנסה לפברק איזשהו מספר מעקב, נראה אם זה ירזיק מים, בואו נראה. לא, זה לא ילך, חכו רק שנייה. טוב, איך אני אעשה את זה? טוב, בואו ננסה להמציא משהו לצורך העניין. בואו נראה אם זה יעבוד לי. אוקיי, זה סתם מספר, לא חשוב, אבל למספר הזה אין סטטוס. ברשותכם, תנו לי חצי דקה, אני אנסה לעלות כאן על משהו. אני אנסה לתת לכם כאן משהו שנייה אחת. פשוט לפתוח מערכות אחרות.
אבל רק דקה, ברשותכם. בכל אופן, זה סוג ההחזרה הראשונה שדיברנו עליה, בסדר? לקוח הגיע למוצר, לא אוהב, לא רוצה את המוצר. שנייה אחת, בוא נעלה על זה. אוקיי, יש לי כאן איזשהו מוצר. יכול להחזיר. אתם, כשאתם רוצים לעקוב, שימו לב, אני נותן פה את המוצר. יכול להיות שבגלל שזה כבר נמסר, אז לא יהיה, אבל אוקיי, הנה, יש את זה. שימו לב, זה מספר מוצר שנמסר. יש לכם כאן טקסט ואימייל אפדייט. זה אותו דבר מופיע באתר של פדקס. מה שאתם עושים, ממלאים כאן את הכל. אימייל, all below updates. יש לכם כאן את כל הזה, התנועה של החבילה, האם יש שינוי ביום המסירה, האם החבילה נמסרה, האם החבילה מוכנה, לאן החבילה הגיעה, ואז אתם תראו את כל ההיסטוריה למעשה של החבילה הזאת. עכשיו, למה דיברנו על זה? בואו נחזור קצת חזרה, נעשה סדר. אמרנו שאם הלקוח קיבל מוצר, לא אוהב את המוצר מסיבות ששמורות איתו, הוא לפעמים יכתוב לכם, לפעמים לא, אומרים לו, אין בעיה, שלח לי את החבילה חזרה, תקבל החזר. הוא שולח את החבילה חזרה, אתם מכניסים את הטרקינג לתוך USPS, הטרקינג שהוא העלה לאי-ביי, הוא לבד עושה את זה, שולח על חשבונו, ואתם עוקבים, אתם שמים לעצמכם נוטיפיקציה כדי שלא תשכחו, טק עולה הזה, ברגע שאתם רואים שהחבילה נמסרה, כלומר חזרה אלינו, אתם כבר יכולים לתת לו ריפנד. ואז אתם יכולים להוציא מייל לספורט, חבילה, מספר big global order number, לקוח החזיר, הנה הטרקינג, הנה נמסר, הנה זיקיתי, אנא תזכו אותי. זה אופציה א'. שאלות על אופציה א'? אני רואה שגם ליאור כותב וגם איריס, אז בואו נחכה רגע. לא, אוקיי. מעולה. אז זה החזרה אחת. החזרה שנייה, שימו לב, שלחנו מוצר בביג גלובל, לא המוצר הנכון. בסדר? בן אדם הזמין עדניות בצבע טרקוטה, חום, הגיע לו עדניות ורודות. כועס נורא, לא יודע מה לעשות, בדרך כלל גם הלקוחות האמריקאים נוטים להגזים, סוף העולם מגיע, מה עושים? אז אוקיי, פותחים טיקט בתמיכה, רושמים BGON, שזה Big Global Order Number, כך וכך, ההזמנה הייתה לצבע חום, הגיע ורוד, אנא שילחו את החום, בסדר? אתם תמיד תבקשו לשלוח את החום. עכשיו, יכול להיות שהלקוח יגיד לכם, אני פה בכוונה מסבך את זה, כי זה דברים שכולנו, שנתקלתי בהם ואני רוצה להעביר את הידע הזה אליכם. הלקוח יכול להיות יגיד לכם, שמו, זה שירות לא טוב, אני הייתי צריך את העדניות היום, היום זה היום שתילה שלי עם אשתי, באמת, זה, יש דברים כאלה, אל תצחקו, ואני כבר אלך אקנה במקום אחר, אני רוצה החזר. אוקיי. אז כבר אתם יודעים לרשום לנו בספורט, אגב יש לנו אדם שמתעסק רק בהחזרות, אז כך שהוא עוקב אחרי הכל, אתם רושמים מספר BGON, הגיע ללקוח צבע כזה במקום כזה, תמיד תקפידו גם אגב לבקש תמונה, שאנשים לא סתם יפברקו וחרטטו אתכם, ובסוף מסתבר יש הרבה מקרים שזה בכלל לא מוצר של ביג גלובל, מוצר אחר, אז זה יתבלבל, תמיד אתם רושמים שלום, אנחנו מתנצלים על הבעיה שנוצרה, אנא שלח לנו תמונות ונזכה אותך או שנשלח, ואז תתחילו להתקדם על הלקוח, תבינו מה הוא רוצה. עכשיו דיברנו על אפשרות שהוא אומר לכם שאני רוצה שתשלחו לי חדש, בסדר? אז אתם שולחים לנו לתמיכה, מוצר זה וזה, צבע חום, הגיע ורוד, רוצה חדש, וכאן יש שתי אופציות, או שהוא צריך להחזיר לנו את מה שהוא קיבל הוורוד, או שהוא יכול להשאיר את זה אצלו, כי זה לא שווה לביג גלובל להחזיר את זה בכלל חזרה. תבינים, יש מוצרים למשל שעולה לשלוח אותם 12 דולר, והמוצר שווה 6 דולר. לביג גלובל לא שווה להוציא לייבל, אז אומרים לו, אוקיי, אין בעיה, שמור את הוורוד, אנחנו כבר נשלח לך את החום. זה אופציה שנייה, ואז אתם תקבלו מביג גלובל מספר טרקינג חדש, אתם שולחים הודעה יפה ללקוח, היי, שלום, תודה, אנחנו שמחים להודיעך ששלחנו לך חבילה חדשה, אנא, אל תטריח את עצמך ותחזיר לנו את הישן, זו מתנה מאיתנו, מתנת ניחומים, compensation, על הטעות, וקדימה תתקדם הלאה. זה דבר מספר שניים. אופציה ג',
באותה השתלשלות, שזה למעשה ב', אופציה ב' במקרה הזה, שהלקוח אומר לכם, לא, אני לא רוצה את זה, תעשו לי טובה, קחו את זה ממני, תביא לי ריפנד. אז כאן אנחנו שולחים לו לייבל החזר על חשבוננו, ואומרים לו, אנא אדפס את הלייבל, שלח את החבילה חזרה ותקבל החזר. זה האופציה הנוספת, ששלחנו מוצר שהוא טעות. שפיצלנו את זה לשתי אופציות. אופציה שלישית, זו האחרונה למעשה, שאנחנו שלחנו מוצר שבור, חלילה לא שלחנו אותו שבור, המוצר הגיע שבור. בואו נדבר על העדניות, כי זה קורה הרבה עם המוצרים מפלסטיק וכל מיני דברים. לקוח שולח, אומר לכם, קיבלתי את המוצר, יש בו סדק. אוקיי, גם כאן שימו לב, אני הולך לאתגר אתכם ידידיי, גם כאן זה מתפצל לשניים. מי שלא ידע, האמריקאים הם חובבי הנחות וקופונים, הם מתים על זה. עכשיו יכול להיות שהוא קיבל עדנית ובאמת נשבר לאיזה חתיכה קטנה, הם קופצים על ההזדמנות, שוכח השמע, עדנית הגיעה שבורה, אתה כמובן מתנצל ורושם, אני ממש מתנצל שהמוצר לא הגיע באופן המיטבי כפי שציפינו שהוא יגיע וכנראה קרה במשלוח, אנא שלח לנו תמונה ונראה על מה מדובר. אז כאן שימו לב, שוב פעם יש לנו שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, זו אפשרות שהמוצר, הוא שולח תמונה והמוצר באמת באמת שבור ואין מה לעשות איתו, וגם ביג גלובל לא תספק לו לייבל להחזיר את זה חזרה, כי זה כבר לא מעניין. עם התמונה, ביג גלובל יכולים לתבוע, לפתוח קליים ל-USPS לקבל כסף חזרה, עם התמונה, לא צריך את המוצר, ואז בגלובל נשלח לו מוצר חדש. במידה ואנחנו רוצים את המוצר חזרה, אז אנחנו למעשה שולחים לו לייבל החזר, שיחזיר את המוצר חזרה, וברגע שהוא שולח את המוצר חזרה, ואנחנו קיבלנו את המוצר חזרה, אנחנו מוציאים לו את המוצר החדש. זאת האופציה השנייה. האופציה השלישית, שאתם מסתכלים על המוצר ואתם אומרים, שמע, לא נזק כל כך גדול, למשל איזושהי קופסה שקצת התעקמה או איזשהו משהו שיצא מהמקום שאתם רואים שזה באמת זה, אתם יכולים להציע החזר חלקי. מה זה להציע החזר חלקי? אתם רושמים קודם כל התמיכה, כדי שיהיה גיבוי לדבר הזה גם מביג גלובל, להגיד ללקוח, שמע, האם תרצה לשמור את המוצר ולסדר לך אותו עבור החזר חלקי? יכול להיות שהוא יגיד, כן, אתה יודע מה, כן, אני אתקן את זה, שווה לי, כמה אתה רוצה להחזיר לי, ואז, כמובן, מה שאמרתי לפני זה, אתם שואלים את ביג גלובל, האם יש אפשרות להציע כאן פער של ריפנד, ובמידה ואפשר להציע פער של ריפנד, אנחנו בביג גלובל נרשום לכם כמה אפשר להחזיר, ואז אפשר לסגור את זה בזה, נרשום לו שמה על הנזק הזה, אנחנו יכולים להחזיר $5, ביג גלובל יזכו אתכם ב$5, ונגמר הסיפור. זה לגבי החזרות, אז אני שוב עושה הסבר קצר, חזרה קצרה, סליחה. קודם כל אמרנו מוצר ראשון שהגיע ללקוח, והלקוח לא רוצה אותו, לא אוהב אותו, רושם לכם, זה לא מה שרציתי, אני מעוניין להחזיר, אז כאן הוא יכול להחזיר אותו, זה על חשבונו, לא צריך להתעסק בלייבלים ולא כלום, הוא מתעסק עם זה. סיבה שנייה, שמוצר למעשה הגיע הגיע שבור או הגיע בצבע אחר או משהו כזה, אז אנחנו עושים את כל התהליך של החלפה. האם יש שאלות נוספות? מישהו רוצה לדעת עוד משהו לגבי החזרים? חברים, נמצא איתנו גם שרון. שרון, ברוך הבא, מה שלומך? שרון אגב נתן לנו לעבוד על ההכנות שלו ולהדגים ולפתח כמה דברים, אז עשו לו כבוד. טוב, אז דיברנו על ההחזרות, הסבר על איך אני מוצא מוצרים, הולך לאיבוד מה במערכת. אוקיי, ככה, אני אישית כשאני רוצה להעלות מוצרים אני עובד כמוך על בלקים, אין פתרון קסם לעניין הזה, אלא אם כן אתה נרשם ל-VIP, וזה יכול להקל עליך. כלומר, בשירות VIP אנחנו לוקחים את הפריטים ומעלים אותם עבורך. אנחנו יודעים שזה פריטים שזזים יותר טוב. במידה ואתה לא רוצה להירשם לשירות הזה ואתה רוצה לבד, אז השיטה הטובה ביותר, נשאלת השאלה, האם מכרת משהו
ומה בדיוק נמכר. אז ברגע שמחרת הדברים, אז תעלה את כל, דיברנו על זה שבוע שעבר, תעלה את כל מה שבסביבה של הדבר הזה. למשל, הנה, יש לנו כאן, אתם רואים מוצר שהעליתי לקראת הוובינר, רציתי שתראו אותו ושאני אראה לכם איך אני עובד עליו. אז למשל, אני חוזר חזרה, לוחץ כאן, שנייה אחת, אני פשוט לא רוצה לאבד את הדף הזה, אני לוחץ אחד אחורה בקטגוריה, אתם רואים, יש לכם כאן את ה... פה איפה זה רשום, זה ממש שרשרת כזו, אז אתם לוחצים על האחרון, אתם תגיעו לכל הפריטים שקשורים לקטגוריה, פשוט להעלות את הכל, אז ככה אני עובד לפי קטגוריות, יכול לעלות בבנק ולתת לזה לרוץ, שוב, לפי המוצרים שאתה רוצה למכור. המוצרים בקטגוריית ה-New מעולים, זה ב-EBUS VIP, מוצרים מעולים. שאלה, האם צריך להודיע ל-EBA חזרה? אז ככה, גם כאן, וזה משהו שאולי הייתי צריך להגיד לכם קודם, יש שני סוגים של מקרים, יש מקרה שהלקוח פותח חזרה ב-EBA, ואין צורך להודיע ואין צורך לעשות שום דבר, פשוט זה יהיה return, אתם תקבלו mail, the client would like to return, ותראו סיבה ל-return, changed my mind. אוקיי, אתם עושים לו approve, יש לו כתובת, הוא צריך לשלוח, הוא צריך לסדר. אגב, אם הוא לא ישלח את המוצר חזרה, התיק הזה מת, אחרי חודש הוא נסגר. במידה והוא שלח את המוצר חזרה, אתם עוקבים אחרי הפריט כמו שהסברתי, דרך הנוטיפיקציות, ומזכים אותו כשזה מגיע, ומסתדרים עם בי גלובל על ההחזר. זה דבר אחד. שתדעו שעל כל ביטול עסקה, פייפל משאירים אצלם את 30 הסנט שלהם. אוקיי? אז שגם קיבלתם בי גלובל החזר מלא, eBay ייתן לכם את הפי חזרה, את העמלה חזרה, אבל שתדעו ש-30 סנט תמיד נשארים אצל פייפל, אבל לא נדבר על זה עכשיו עוד. ויש מקרה שני שלקוח שולח לכם הודעה רגילה, שולח לכם, Hi, I just bought this, this is it, it's not what I expected, I would like to send it back, what is your return address, blah, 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 for a refund. ואז אתה שולח לו את המוצר חזרה, ואז, סליחה, הוא שולח את המוצר חזרה אלינו, ואז מה שאנחנו צריכים לעשות זה ביטול עסקה. למה? ופה שאל יפה שרון, מה אני עושה עם eBay? אנחנו עושים ביטול עסקה על מנת לקבל חזרה את הכנס של eBay, את הפי ששילמנו ל-eBay, כלומר, אם אכלנו מוצר של 100 דולר, אז יש פה 10 דולר, זה 34 שקלים, חבל על הכסף הזה. אז אנחנו נכנסים ל-eBay, כעיקרון אין לנו כאן מחירות, אבל נכנסים ל-eBay, תעקבו אחרי רגע, Seller Hub, בתוך ה-Seller Hub אנחנו נכנסים ל-Orders, אנחנו מאתרים את ההזמנה ב-Orders, ברגע שאנחנו לוחצים על האורדר ונפתח לכם דרופ דאון כזה של גלילה, אתם נכנסים ואתם עושים cancel order, ואז בסיבות אתם בוחרים, הלקוח ביקש לבטל, או send refund, שוב, הלקוח ביקש לבטל. זה לגבי שרון, ענינו על הדבר הזה, אני חוזר לליאור לגבי הבלקים, אז... ליאור רושם לי, אז אתה מעלה בלקים, ואז אתה נותן לשנות כותרות? לא, אני עושה את זה לבד, אני תכף יראה את זה, ונדבר על זה. כתובת למשלוח היא כתובת נכונה, במקרים הכתובת שלנו, שיניתי, אוקיי, אז ככה, לגבי הכתובת להחזרה, עדיף שתשאלו אותנו, ואז אנחנו ככה, בתמיכה, אנחנו מוודאים, שבאמת הכתובות הן מתאימות, משום שיש הרי כמה ספקים, אנחנו לא רוצים שההחזרה תגיע אליכם הביתה, ואז למעשה, בי גלובל צריכה לספוג עוד פעם, משלוח חזרה מהבית שלכם לזה. אז כל הנושא של הכתובות להחזרה, תשאלו אותנו מה הכתובת להחזרה, ותוודאו שזו הכתובת שמגיעה ללקוח. איריס שואלת שאלה, האם יש אפשרות לדעת מה המוצרים הנחשקים בארצות הברית, כיוון יותר ספציפי, אז ככה. זאת שאלה טובה, אבל היא שאלה בעייתית. למה? כי המוצרים הנחשקים, הם מוצרים שהמון אנשים מוכרים אותם, המון מוכרים את המוצרים האלה, ואז המון מתמודדים על הדף הראשון, והסיכוי באמת ליהנות מהנחשקות הוא לא גבוה. מצד שני, הם מוצרים נישתיים שלא הרבה מוכרים, אז הסיכוי להתברג לדף הראשון יותר גבוה.
זה לגבי זה. דבר שני, את יכולה לרשום בגוגל ולקרוא מה eBay קודם כל כל סוף שנה מוציאה סיכום של רק שנייה נשחרר את העובד. eBay כל סוף שנה מוציאה סיכום של איך זה נקרא? מוציאה סיכום של מה היו המוצרים הטובים ביותר. בסדר? אז אתם יכולים לרשום את זה, את הסיכום של eBay על שנה וזה, זה נכון, קשה לדעת, אבל מה שרשום שם זה באמת כל הזה, משקפי שמש וזה. שוב אני אומר, אני אף פעם לא נכנסתי לזה, אני לא חושב שזה עזר לי, אם אני עכשיו יודע שמשקפי שמש זה היה הפצצה הכי גדולה, אני אף פעם לא קניתי משקפי שמש באינטרנט, אני לא יודע איך זה, פחות אני עובד עם העניין הזה, אבל אני אוהב להסתכל על דברים כשאני מחפש אותם, כשאני אומר אני בן אדם נורמלי, אבל עוד פעם, אני גם לא גר בארצות הברית, ושם מחפשים דברים אחרים, יודע שאוזניות מאוד הולך, עכשיו קורונה, אז כל הנושא של אוזניות עם מיקרופון, אביזרים של הזום, אנשים שקנו לפטופים, מסכים, טאבלטים לילדים, יותר מכרגיל, אביזרים לספורט, משקולות, אביזרים לחיות מחמד, בגלל זה בחנות עכשיו החדשה אנחנו מעלים לחיות מחמד, כלומר, איך אומרים, ברוח התקופה, זה צריך לעלות, ושוב אני אומר, תבינו, זאת ההתחלה שלכם, בהתחלה, אני יודע, זה הוובינר מוקלט, אז אני אשתמש בשפה טובה, ההתחלה היא קשה, ההתחלה היא לא פשוטה, אבל ברגע שתהיה לכם כבר חנות עם 3,000, 5,000 מוצרים, וכל יום הם מכרו כמה עשרות, אז כבר אתם תדעו לבד, אתם תגידו, אופה, הנה נמכר לי פה הזה של הכלב, אני מעלה עוד את כל הזה של הכלב. נמכר לי אוכל לדגים, אני מעלה עוד אוכל לדגים. ואתם כבר תהיה לכם את המוטיבציה כרגע, שאין לכם המון פידבקים, ואין לכם המון מחירות, ואתם רק רוצים לדלג על המשוכה הזאת, שאיבי יתנו לכם לרשום עוד פריטים, אז זה נורא קשה, אבל אתם כבר תראו לבד, זה השיטה. עכשיו, אני מציע לכל התלמידים החדשים, אני מציע להיכנס לקטגוריות החדשות של בי גלובל ולעבוד שם, זה בדרך כלל מוצרים טובים, והנה אני אתן לכם טיפ מתוך המערכת, יש, תיכנסו לבי גלובל לקטגוריה של איבס, איבס VIP, כנסו לקטגוריה הזאת כאן, השמאלית הזאת, אני מראה לכם מעכבר, תעלו מכאן New Computers Equipment. עזבו את ה-used ו-very used. Used ו-very used לא מתאים לחבר'ה חדשים. למה אנשים מתחילים לבלבל את המוח? פה הסריטה, לא מה שחשבתי, פה זה תקוע, פה אני לא אהבתי איך שזה נראה, מתחילים מחזרות, תעזבו את זה, תתמקדו ב-new. כאן יש לכם 73 פריטים, יש כאן מוצרים מצוינים, שבו, תעלו דברים מכאן, שוב, אל תעלו דברים ב-1,300 דולר, כי אין לכם את זה, אבל תשתדלו לעלות דברים פשוטים, קטנים, נחמדים, סדרו את התמונות, הנה למשל כאן, זה למצלמה, תעלו את זה ב-18.90, אחלה דבר, באמת יש פה מוצרים ממש טובים, אז ככה הנה טיפ ממני, תעבדו על המוצרים האלה, בסדר? של הדבר הזה. איריס הושמת עדיין לא מתרוממת במחירות, זה נכון, זה לא קל להתחיל להרים את העסק, אבל זה משוכה שחייבים לעבור אותה. בגלל זה אני אומר, תתחילו לרשום מוצרים בברייק איבן. לא להתבייש, אין מה לעשות, חייבים לעבור את זה, ולהגיע לחנות גדולה, שיהיה אפשר לעשות פרומוטד, שיהיה אפשר לרכוש טמפלייט, לעשות מסע פרסום נורמלי, אין מה לעשות, זה חלק מההתחלה. אבל אתם תראו שזה יגיע, יש לנו תלמידים שמוכרים כבר בעשרות אלפי דולרים. עשרות אלפי דולרים בחודש, אנשים שהתחילו לפני 4 ו-5 חודשים, אם אתם רוצים לשיעור הבא, אני אעשה לכם צילומי מסך ותראו בעצמכם. הלאה, שאלות לחצי הזה של השיעור, האם יש למישהו שאלות, תרגישו חופשי לשאול. אני בינתיים נותן לכם את הלינק הזה כאן, שולח לכולם, תגידו לי אם הלינק הגיע, כי אני לא רואה שהוא הגיע, שנייה אני אכנס לאיריס, אני שולח את זה דרך הלינק של איריס לכולם, send to all,
זה אחד, וזה גם לינק מעולה של מוצרים לחיות מחמד, שהולך דקה, שלח לכולם. יש כאן בקשה, תדגים איך אתה עובד על מוצר, אז עכשיו זה מה שאנחנו נעשה. רק דקה. אחוז רווח ממוצע של מוכרים בביג גלובל, יש כאן שאלה, אין לי מושג. באמת שאני לא יודע, כל אחד בשיטות שלו. איזה עוד לינק רציתי לשלוח לכם? שלחתי לכם את הצעצועים האלה, ושלחתי לכם את ה-new. אוקיי, ותיקחו גם את ה... טוב, EBUS VIP אתם לא צריכים, אבל תעבדו על זה. טוב, אז ככה, יש כאן את המוניטור, יש מוצר שהבאתי אותו עכשיו, אני אראה לכם, זה בעצם זה, רגע, זה המוצר, בסדר? הבאתי אותו מהקטגוריה של אלה. בואו, ומה שאנחנו נעשה, אני העליתי אותו לכאן, אבל אתם יודעים מה, בואו נעשה מוצר אחר, ונעשה את כל התהליך מההתחלה ביחד. בסדר? אני בכוונה בוחר מוצר שיהיה זול. דיברנו על זה כבר ש... לאדם יותר קל להוציא כמה דולרים בודדים, ככה, איך אומרים, מחירה אימפולסיב כזאת, מאשר עכשיו להוציא 6,000 או 4,000, או אפילו 250 דולר. אז אני מחפש משהו שהוא יחסית זול, כי אני רוצה להתקדם ברמת החנות החדשה. אז הגענו כאן לכל מיני כדורי טניס שאנחנו שולחים אותם לכלב, והכלב צריך להחזיר אותם אלינו, או לשחק, או לא משנה, זה לא העניין. בואו למשל ניקח, אתם יודעים מה, בואו פשוט נעבור על המוצר שהעליתי, למה הוא יפה, אני אמחק אותו מכאן. בסדר, אני הולך ל-X, שימו לב, סימנתי אותו, אני הולך ל-X, ואני עושה מחק מהמוניטור ומהדסטיניישן. בסדר? כלומר שימחק אותו גם מהמוניטור וגם מ-eBay. אני צריך להזין פה שוב את הפרטים, אז ברשותכם רק רגע. בינתיים אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לשאול. רק שנייה אחת, זה לא עולה לי כמו שרציתי, אז איתכם הסליחה, רק דקה. בואו נראה אם זה הולך לנו. יפה. ככה, אז פתחתי מוניטור, הגעתי למוצר שאני רוצה, כולם איתי? שוב, אמרנו, אנחנו בוחרים מוצר שהוא יחסית זול, כי אנחנו, מה שמעניין אותנו כרגע זה לייצר מחירות. בואו נבחר את איזשהו כדור טניס. רק דקה. אוקיי, הלכתי על המוצר הזה. אני אגדיל לכם קצת. אוקיי, אני רואה לפי התמונה זה חבילה של 3, סוג של כדור טניס. אני עושה add to lister. אני רואה כאן את המחיר שלי, לי זה עולה 12.90,
זה לא קטגוריה מאוחדת, מיוחדת, סליחה, אני יודע שיש לי כאן לבריק איבן לפחות 15%, שזה 10% לאי-ביי ועוד 5% לפייפל, אז אני יודע שאני מוגדר בצורה טובה, אני רואה שזה 3-pack, חבילה של 3, אני רואה שזה גם משתקף לי בטייטל, הכל טוב ויפה, לוחץ add to lister, בסדר? עד כאן, הוספתי את המוצר לליסטר, הנה עלה לי הליסטר, ואני מתחיל לרוץ, קודם כל שימו לב שמסומן לי כאן באדום, הפרטים החשובים ביותר, handling, יומיים, אני יכול לעשות איזה 3, אבל זה לא כזה קריטי לדוגמה, זה כבר בתוך הפוליסי של השילוח, יש לי duration good till canceled, בסדר, שזה אומר שהפריט יישאר תמיד רשום ולא לא ימות אחרי חודש או שבוע, quantity אני מעלה 2 סטים כאלה, וquantity control enabled, edit זה אומר ש... ברגע שזה enable, זה אומר שאם המוצר עכשיו ירד מאיזושהי סיבה והוא out of stock, גם אצלי הוא יהיה out of stock, זה מה שזה אומר. יש לי כאן את ה-BGSN, כן, שוב, אני לא עובד בבלק, יש לי אז רק מספר אחד כאן, אני מגיע לכאן, אני רואה שהשורה הזו באפס, משום שהפרופיט שלי הולך להגיע מהפורמולה שקבעתי, הוא לא הולך להגיע מכאן, אז אני לא נוגע בזה, ואני ממשיך כאן, אני רואה שאין UPC, אני רואה שהוורו שלי הוא ה-30, זה מצוין, אני רואה שאימג' קולאז' שזה דבר שתמיד אני אוהב שהוא בנן, זה הפיצ'ר הזה שפורס את התמונה לכמה, ל-5, ל-6, אני לא אוהב את זה, אני תמיד משאיר את זה לנן. פרייס פורמולה, שימו לב, זה על הסטארטר פורמולה, זה פורמולה שאני הגדרתי, שעם אחוזי רווח מאוד קטנים, תכף אתם תראו את זה. שימו לב שאנחנו לא יודעים כרגע מה יצא המחיר, אנחנו פשוט יודעים שיש לנו את הברייק איבן שלנו וקצת אחוזים. יש לי כאן טמפלט פרו, יש לי כאן את הפוליסי של הדיפולט, DF זה הדיפולט, שזה בעצם 3 פוליסים שמסתתרות כאן, דיברנו על זה, זה גם המשלוח, גם ההחזרה וגם התשלום, ואני לוחץ על בלק אימפורט. הכפתור שהוא בלק אימפורט, סתם קוראים לו בלק אימפורט, אל תתרגשו מזה, כי פה אני פשוט יכול להכניס עוד מלא מוצרים, אז הכפתור הוא בבלק אימפורט, אני לוחץ על זה, אוקיי, ואני מתחיל לקבל כאן חלוניות למעלה, אם start submit process, אוקיי, אני עושה אוקיי, אני רואה checked, לוחץ עוד פעם אוקיי, אני רואה למטה, ירדתי למטה, אני רואה one item aborted with error, אוקיי, אז אני רואה שהוא נתקע לי פה בזה טעות, לדעתי, זה בגלל שניסיתי לעלות את הפריט עוד פעם, כן, אתם רואים error item already in eBay, הוא לא הספיק לרפרש את עצמו, והמוניטור לא נותן לי לעלות דופליקציה, אז בואו נלך רגע לעלות פריט אחר, כי הפריט ההוא עוד לא ירד. בסדר? אז אנחנו נלך לכאן, אני חוזר חזרה, אני אבחר כדורי טניס אחרים, זה לא כל כך קריטי, נעשה את זה עוד פעם. בסדר? זה פשוט ה... מחקתי אמנם את הפריט, אבל הוא עוד לא ירד לגמרי מ-eBay. בסדר? אז אנחנו נלך על אלה עכשיו. בסדר? זה קצת יותר יקר, לא נורא. גודל מדיום, אני עושה את הוליסטר, שוב אותו דבר, אני עובר איתכם שוב מלמעלה, סורס זה מגיע מבי גלובל, היא ב-US, הפריט, כאן אני לא נוגע, ורו על 30, דיברנו על ההנדלינג דייס, אתם רואים, זה שיניתי ל-3, זה נשאר, גוטיל קנסלד, 2, אנייבלד, טאגס, לא קריטי אלינו כרגע, אני נמצא על הפורמולה שלי, על הפרו טמפלייט, על הדיפולט פוליסיז, ואני עושה בלק אימפורט. שוב, מתחיל את התהליך, בודק את הפריט, תרדו קצת למטה, אתם רואים waiting end of simulation, הוא רץ, ועכשיו הפריט יעלה. אוקיי, שימו לב, one item completed, אוקיי, כלומר אל תתרגשו מזה שזה כאן באדום, one item completed, אוקיי, ברגע שלחצתי על אוקיי, הפריט הזה כבר נמצא אצלי ב-price monitor, בואו נלך ל-price monitor, בסדר, ונראה את הפריט הזה שעכשיו העלינו. בסדר? זה הפריט הישן שעפנו אותו, הוא פשוט עוד לא התרפרש מכאן, וזה הפריט שעכשיו העליתי, הפריט הזה נמצא ב-eBay, איך אני רואה אותו ב-eBay? אתם רואים שלי destination ID, אם אני לחץ על המספר eBay הזה, הוא יפתח לי את ה-eBay, יראה לי את הפריט. עכשיו זה פריט שעוד לא עבדנו עליו, בסדר? זה פריט שאין לי מה, הפריט הזה באופן הזה הוא לא עם אחר, אתם רואים שיש לי כאן 17, הוא עלה עם 17.08, בסדר? אם אני אקח מחשבון, בסדר? אני אלך ל... לא מראה לי, הנה. אני אפתח מחשבון ואני אעשה חישוב גס
ש-17.08 כפול 0.85, זה בערך מה שישאר לי בסוף, נכון? יישאר לי רק 85% מהמחיר, כי 15% מ-17.80 הולך לכל מיני עמלות. אני רואה שנשאר לי 14.51, הפריט עלה לי 13 ומשהו, יש לי כאן דולר רווח, נפלא, מעולה, פצצה. יפה, עכשיו אני מתחיל לעבוד על הטייטל ועל הדסקריפשן, בסדר? שימו לב, אני יורד, אני רואה שיש לי פה כל מיני כיתובים, הכל טוב, הכל יפה, אני יורד, אני רואה product description, אני רואה הוא לא להיט, specifications רק, לא נראה לי הכי טוב, אני צריך למלא פה ואני צריך לסדר את הכותרת. עכשיו אני חוזר חזרה למוניטור, חזרתי חזרה למוניטור, אני הולך לפריט הזה, אתם רואים אותו? זה פריט שכרגע העלינו אותו, הנה ה-17.08, הנה המחיר שעולה לי, 13.55, אני ניגש בשלב הזה לעיפרון הקטן. בסדר, אני ניגש לעיפרון הקטן, וקודם כל אני הולך לעבוד על הפותרת. קודם כל, שימו לב, קונג, אר קונג, יש לי פעמיים את המילה קונג, לא רוצה את זה, אני מעיף את זה, בסדר? עכשיו, אנחנו יודעים שזה צעצוע של כלבים בדרך כלל שרצים הכדורים, אני רואה שזה לא רשום פה, אז אני רושם את זה, בסדר? שימו לב, אני קודם כל רושם pack of, אני מקפיד על capital letters, pack of three tennis ball squeakers, שזה אנחנו יודעים שזה כבר, אתם יודעים מה שעושה את הקוונקו קוונקו כזה, שאנשים אוהבים, tennis ball כבר רשמתי, אני לא צריך, בסדר? Pack of three tennis balls, squeakers, medium size, אני יכול להוסיף את המילה size, 2.75 אני מוסיף את האינץ', בסדר? שימו לב, הוספתי גם את האינץ' כדי שיהיה ברור, אני יכול לחזור גם לדף המוצר ותראו שזה גם כאן מופיע כאינץ', דיאמטר, חבילה של 3, הכל טוב, our durable high quality squeaker tennis ball is covered in a non-abrasive tennis ball material that is not wear down the dog teeth. אז עכשיו אני יודע בוודאות שזה לכלבים, הכל טוב ויפה. אז אני רושם dog training, ואני אוהב להוסיף גם את המילה gift. סבבה, אופה, יצא לי דוד, זה לא לדוד, שימו לב, זה לכלב. dog training gift. וכאן אני צריך להוסיף עוד keywords שמעניינות אותי. אז אני שוב מסתכל, אני אומר טניס בול, אם בן אדם חפש טניס בול, הוא יחפש טניס בול, dog training gift, מעולה, אני יכול לרשום שזה, אני יכול לרשום US seller. בסדר? לא בא לי לחכות שזה יגיע לי עכשיו מעלי אקספרס, אז אני יכול לרשום US seller, אני יכול לרשום... כל מיני מילות חיפוש, כאן אתם צריכים טיפה יותר להשקיע ולראות איזה מילים חזקות הולכות, אבל העיקר שרשמנו dog training, רשמנו gift, בעצם הטייטל הזה הוא הרבה יותר טוב, pack of three, זה מצוין, ועכשיו יש לי כאן עניין עם המחיר, שימו לב, 17.08, יותר סביר שאני אמכור את זה אם זה יהיה 16.99, אז אני מחזיר את המחשבון, אני עושה 16.99, עוד פעם אני עושה 85, ואני רואה שזה יושב עליי 14.44, אני חוזר לפריט כאן, אני רואה שזה יושב עליי 13.55, כלומר יהיה לי כאן פחות מדולר, מצוין, עדיף למכור ולהרוויח פחות מדולר, מאשר לא למכור כלום ולא לעשות שום דבר בחיים. אז מה אני עושה? אני עכשיו רוצה לסדר את המחיר, סידרתי את הטייטל, ואני רוצה לסדר את המחיר, איך אני עושה, אוקיי? אני משנה כאן, desired profit, היה לי 5, תתעלמו רגע מהזה כי זה מחובר לפורמולה שלי, בסדר? אני מוריד את הפרסנט של ה... אני מוריד את האחוזים לברייק איבן, אני לא נוגע כאן רגע, אני עושה פרסנט וברייק איבן, ירדתי רגע ל-17%, אני עושה calculate, אתם רואים זה 16.93, אני רוצה להגיע ל-16.99, אז מה עשיתי? 17.01, לא נתן לי הרבה, 17.03 לא נתן לי הרבה, 17.15 אגורות, אתם רואים, אני משחק עם זה, לאט לאט, אתם רואים איך זה קופץ? 16.96, 16.97, מעולה, 16.97 או 16.99, בסדר, בואו נעלה את זה שנייה, רק נגיע ל-99, הנה 16.99, אני עושה revise on eBay,
בסדר? זה רק לפריט הזה. אתם רואים, הוא רושם לי, total fees, לא עלה לי כלום, הכל טוב ויפה, שיניתי. שוב, הטייטל עוד לא שונה, כי עוד לא עשיתי לו submit, אז תכף אנחנו נטפל בזה. לחצתי submit, רושם לי, אתה רוצה לסדר את הטייטל, שימו לב, עובד ברקע, item successfully updated, עכשיו אני ניגש לטפל בכתב. אני ניגש לטפל בכתב, אני הולך כאן ל-edit description eBay, אני הולך ל-go, מגיע למסך הזה, ואני הולך לאיפה שהכתב היה חסר ולא להיט, נכון? מה שלא כל כך אהבנו. בואו נראה, הנה, product description, אני מוסיף ככה, new and durable, ואני מדגיש את זה בצורה כזו, high quality squeaker tennis ball is covered in a blah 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 dog teeth. מעולה, מה עוד אני יכול לרשום? שוב, אני עושה את זה איתכם בלייב, אבל צריך כאן טיפה לחשוב, לרשום סתם, אני, אתם צריכים להיות כאן יצירתיים, בסדר? אבל אני רושם כאן train your dog tonight, today, train your dog today, and try these great tennis ball, בסדר? זה רק עבור הדוגמה. ואני יכול לרשום free shipping. free shipping, אתם יכולים עוד להתחרקש ולרשום by the best carriers או one of the USPS או זה. item specifications, שימו לב, זה ריק, אבל אני יכול או למחוק את זה או להוסיף, אז אני כן, אני ארשום ב-item specifications, אני ארשום ככה. back of 3, אם אני לא רוצה את הכתב הזה, אז אני אקח כתב מפה רגע, בסדר? אני עושה Ctrl C, Ctrl V, ראיתם איזה יופי? אז אני רושם product specification, אני רושם back of 3, אני רושם, אגב, יש לי גם אפשרות לעשות את הדבר הזה, אתם מכירים את זה? את ה... ועם האלה או משהו כזה, אבל אני לא רוצה, לא רציתי את זה כאן, רציתי משהו אחר, לא חשוב. איבדתי את הפרודקט ספציפיקיישן, זה יפה, אני אקח אותו מפה. Ctrl C, אני אדביק לי את זה כאן. בסדר? ספציפיקיישנס. אני חוזר ל... אמרנו pack of 3 balls, אמרנו 2.75 inch in diameter, רשמנו high quality ורשמנו free shipping, בסדר? שוב, לא לקחת את זה כאחד לאחד לכל המוצרים, זה רק עבור הדוגמה, מיליתי את זה, אני עושה submit, זה עובד ברקע, אוקיי, אוקיי, close, close. המוצר הזה עכשיו השתנה לחלוטין. בוא ניגש אליו, אתם רואים הוא כבר ב-16.99. אני לוחץ כאן כדי להגיע, סליחה, לוחץ כאן כדי להגיע לאי-ביי, הוא פותח לי אותו. והנה אתם רואים, pack of 3 tennis ball squeakers, medium size, dog training gift, US seller, יש לי תמונה, יש לי 16.99, יש לי את ה... טקסט שסידרנו כאן, אפשר שוב לקחת את זה עוד קצת ולסדר את זה עוד קצת והכל, והדף כבר נראה הרבה יותר טוב. עכשיו, מה אני אוהב לעשות עוד? אני אוהב לעשות עוד איזשהו פרומושן, אני נכנס ל-revise, כאן ב-eBay, אין אפשרות לעשות את זה מהמוניטור, אני מקווה שהוא שמר לנו כאן את הסיסמה, רק דקה, אני אמצא את הסיסמה, אני אכנס לכאן, רק דקה, סלחו לי. שימו לב, עשיתי revise, אוקיי, הוא רוצה נוטיפיקציה של החשבון, בסדר, אנחנו נתקתק את זה רק שנייה אחת.
ואני רוצה להראות לכם את ה... מה אני מקבל. בסדר? אנחנו תכף נקבל את הנוטיפיקציה. שלח את הטקסט. שאלות עד לכאן למישהו, חבר'ה? אוקיי, אין שאלות, בסדר גמור. עכשיו אני רק אראה לכם את המבצע הקטן שאני עושה. רק דקה. אני מחכה לקוד. תכף יהיה לנו קוד. אוקיי, נגיע. ככה. אני נכנס לפריט עכשיו דרך eBay. כי שלחתם לי כאן שאני עושה את כל התהליך הזה דרך הדף ב-eBay יותר נוח לי. אז נכון, אפשר לשנות את הטייטל דרך eBay, אין שום בעיה, אבל שימו לב שתגיעו למוניטור, זה לא יהיה אותו טייטל כאן. כאן נשאר לכם הטייטל הישן. אז אם אתם משנים את זה מכאן, הטייטל כבר יהיה לכם כאן. עכשיו, ניגשנו ל-eBay, בסדר? אני יורד כאן למטה, במה שאני רוצה להראות לכם, עשיתי revise, נכנסתי לכאן, ובעצם, אתם רואים, אני יכול להוסיף pet type dog, על הכיפק, אני מוסיף, זה דבר שהוא חשוב, color, אני מוסיף yellow, ואני רושם גם green, כדי שלא יגידו לי, מה, קיבלתי זה, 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 טייפ, נניח טוי. למה אני רושם את הדברים האלה? היא במאמינה שככל שיש כאן יותר מידע, אז הליסטינג הוא יותר טוב. בסדר? אז אתם רושמים. לא משנה, הנה המודל, יש לכם AST2, אני לוקח מפה. אפילו לא לכתוב שטויות לגמרי, אבל שיהיה משהו. בנדל אין לנו. Custom region of manufacture, אני לא בטוח שאני יודע, אז אני לא רושם, אגב אפשר לברר, זה לא קריטי, יש wide, size type, ה-size type דרך אגב, אנחנו יודעים, בואו נזיז את זה רגע, אנחנו יודעים שהמוצר הזה, אם אני לא טועה, ראיתי שזה medium size, לדעתי ראינו medium size, בואו נראה רק שהוא ייפתח לנו, לא זוכר אם יצאתי מהדף או לא, נראה לי שיצאתי מהזה עצמו, אבל אני יכול לחזור אליו בשנייה מהמוניטור. אני אראה לכם כשאני נמצא, הנה הוא כן, אתם רואים? אז יש לי כאן, כן, size medium. אז אני מכניס כאן עוד מילה, medium, מה אכפת לי. איפה זה היה? size type, הנה, במקום regular, אני רושם medium. זה חשוב, למלא כמה שיותר דברים, שוב אני אומר, eBay מאמינה, שזה נותן איכות גבוהה יותר לליסט. טוב, זה לא מה שרציתי להראות לכם, ראינו פה את כל העניינים, אפשר גם לסדר את הטקסטים מפה, דיברנו על זה, אבל תראו מה יש לי כאן. כאן יש לי אפשרות לעשות sell it faster, volume pricing. מה זה אומר? שאני כאן למעשה יכול לתת להם איזשהו מבצע כזה, להגיד להם, שימו לב, תקנו שניים או יותר, תחסכו 10%, תקנו 3 או יותר, תחסכו 15%, תקנו 4 או יותר, תחסכו 20%. עכשיו, אם למשל אני אמכור 4 או יותר ב-20%, אני כבר לא ארוויח כסף, בסדר? אז חשוב להבין את זה ולתכנן את המבצע בהתאם. כלומר, אם אני עכשיו מכרתי לכם, סתם דוגמה לפי מה שרשום כאן, אנחנו הלכנו על 16.99 כפול 4, נכון? יצא לנו $67, עשינו 85 כפול 0.80, יכולת לראות את הקוסט, נכון? אז תזכרו, 57.7 נשאר לי בכיס. עכשיו, אמרנו שעלות המוצר בבי גלובל עלתה לנו 14, איפה זה? אנחנו יכולים לראות את זה שוב פה. אמרנו שעלות המוצר עלתה לנו, איפה זה? 13.55. אני חוזר עוד פעם לפריט, שימו לב, אני חוזר עוד פעם למחשבון. בסדר? אנחנו עושים את זה עוד פעם. אמרנו 16.99 כפול 4, נכון? כי אנחנו מנסים לשכנע אותה לקנות 4, נשארתי עם 67, אבל אני קודם כל
נתתי לכם הנחה. מה הנחה? הנחה נשאר לי 20%, אם לקחתם 4, נשאר לי כאן $54, על זה אני עושה עוד הנחה, אני מוריד את eBay ופייפל, נשאר לי $46, זה אם עשיתי להם את העסקה. עכשיו, אם נלך על עלות הפריט, ונכפיל אותו ב-4, שזה 13.55 כפול 4, יצא לי שאני שילמתי 54 וגביתי 40 ומשהו, זה לא טוב. אבל מה כן טוב? אם אני אמכור בהנחה קטנה יותר, בסדר, אז אני יכול להגיד, תקנו שניים ותקבלו הנחה של 2%, אני יודע שזה לא להיט, אבל אין לי ברירה כרגע, כי אני כרגע עובד על אחוזי רווח מאוד נמוכים, אבל מה שאני מסביר, חייבים לתת איזה משהו, תקנו זה ועוד 4, ותקנו 4 ונגיד ניתן לכם 6%, ואני ממש הולך כאן על, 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 על הדק, בסדר? בואו נראה רגע אם זה עובד, אם אני לוקח 16.99, מכרתי 4 חתיכות, בעצם הגעתי ל-67.96, ואמרנו ש... סליחה, אני מקודם טעיתי, אבל אמרנו שנוריד 20, נוריד עכשיו 6%, ויש לנו עוד את ה-15, זאת אומרת, אנחנו צריכים להוריד 21%, אז 0.89, מקווה שאתם איתי, 79, סליחה, הורדתי 21%, כמה נשאר לי? אופה, לא עשינו טוב את החשבון, עוד פעם, 16.99 כפול 4, כפול 0.79 אחרי המבצע, נשאר לי 53, עלה לי 54. כלומר, גם זה לא טוב לי. אז אני לא רוצה את זה. לא רוצה לתת להם את זה. אין. אתם רוצים, אתם יכולים לקנות 2, לקבל אחוזי הנחה קטנים. אז עוד פעם, הדוגמה אולי לא יצאה כל כך טובה, משום שאנחנו עדיין באחוזי רווח נורא קטנים. ברגע שיש לי מרווח יותר גדול, אני יכול לשחק עם זה יותר, אל תשכחו שאוספתי פה חצי דולר או דולר רווח, יש לי על כל, על כל הדבר הזה. בסדר? אבל בכל מקרה תעשו את זה כשיהיה לנו יותר בשר, אני רק מראה שאני יכול לעשות את זה דרך כאן, קנו 2 או קנו 3, ואני עושה update listing, אוספתי עוד דברים בחלק הקודם, למעלה, וסידרתי את הפריט שיראה הרבה יותר טוב. זהו, עכשיו האמת היא, שימו לב שאין לנו הרבה זמן לשאלות, אבל יש לנו את שבוע הבא, הפריט הזה עדיין לא ירד מ-eBay, זה לוקח זמן עד שהמוניטור מוריד אותו, אבל תכף הוא ירד. הלאה, אז הראיתי לכם איך אני עובד על פריט, פריט ולא על בלק, אחר כך אני אראה לכם איך אני עובד על בלק, אבל בגדול זה די דומה. יש לנו שתי דקות, האם יש למישהו שאלה, ואם לא, אני נפרד ממכם, בצער רב. אוקיי, אני רואה, קדימה, תנו לי כבר בזה. אוקיי, איריס רושמת, אצלי כבר קנו 2 דרך המבצע, אני מורידה 5, 10 ו-15%. מעולה, גם אני עושה, עובד בשיטה הזאת, אני אמת עובד 5, 10 ו-15, זה בדיוק מה שרשמת לי, כן, 5, 10 ו-15, זה מעולה, אבל שוב, אתם חייבים להבין את התמחורים, אחרת, סתם נפסיד כסף וזה לא טוב. איריס רושמת לי תודה, איריס תודה, תודה, תודה רבה. תבואו שבוע הבא, נתקדם ביחד, תעלו פריטים, חבר'ה, בואו אני אתן לכם קצת שיעורי בית, זה די פשוט. שרון ידידי היקר, אתה נמצא בחנות הזאת, החנות הזאת יש לך כבר 4 פריטים, זה לא מספיק, אני רוצה שתמלא את החנות הזאת לפי מה שהראיתי. אם תלכו לחנות, לאקטיביטי סל, אתם תראו כמה פריטים עוד אתם יכולים לרשום, בסדר? אתם תרדו, זה שוב חשבונות חדשים, יש צורות שונות לחשבונות שונים, אבל אתה יכול לעלות 3 פריטים, תעלה אותם בבקשה שרון, זה לגבי זה, ולגבי פידבקים, אין לך כאן הרבה פידבקים בחנות, אז בוא נראה כמה יש לך, 4, אז תקנה קצת קשקושים לילדים, לגברת, לא יודע למי, קצת קצת טיק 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 שיהיה, שיהיה לנו עוד קצת פידבקים, וככה נוכל להתקדם. שאלה נוספת, רשום לי כאן, נשמח ללמוד איך לסדר את החנות, אז אם זה ברמת הקטגוריות והעיצובים, נגיע גם לדברים האלה, בואו בינתיים נלמד את הבייסיק. שאלות אחרונות. אוקיי, אז הרווחנו וובינר עברית היום, היה אחלה. שיהיה לכם המשך שבוע טוב, ונתראה שבוע הבא. תודה רבה לכולם, ואחלה לילה. תודה רבה.